שלום וברוכים הבאים למה אם הכאב בא לדבר איתך. אני רונית וייסמן ויחד איתי דוקטור טליה בן יעקב. בסדרה הזו נצא יחד למסע מיוחד בעקבות אחד הנושאים המעסיקים את כולנו, הכאב. כולנו פוגשים כאב בשלב הזה או אחר של החיים. שלום וברכה. למעשה, מה שאני מציעה היום זה התבוננות, שכבה נוספת ואחרת מלבד טיפול קונבנציונלי או הוליסטי. אני באה ואומרת, בואו נתבונן בשכבה שהקבלה מציעה לנו, התבוננות, מה הנשמה באה לספר לנו כשיש כאב. טליה, בפרקים הקודמים עסקנו במוח, בתודעה ובחושים. היום נעבור אל הידיים. מדוע דווקא הידיים זוכות למקום כל כך מרכזי בקבלה? אני רוצה כן להתייחס לעשרת הספרות. כמובן. עשרת הספרות יש לנו כתר, שזה מקביל למוח, חוכמה המיספירה הימנית, בינה המיספירה השמאלית, דעת בחיבור, שהמגדלה נקרא לזה בין צד ימין לצד שמאל. נרד למטה, שימי לב, דיברנו גם על החושים, שגם כן מחולקים. נרד למטה, יש לנו יד ימין, יד שמאל. עכשיו, הידיים הם אברי פעולה מרכזיים של הגוף. באמצעותם מה עושה האדם? הוא יוצר, הוא עובד, הוא מעניק אהבה, הוא מחבק, הוא מגן, הוא דוחה, הוא לפעמים אפילו נותן בוקסים. Okay. בקבלה, אם כן, הידיים הם לא רק איברים פיזיים, אלא הם ביטוי לכוח עמוק, כוח נפשי. למעשה היד מוציאה מן הכוח לפועל מה שאני מרגיש. אם אני מרגיש אהבה, אני אלך לחבק. כן. אם אני ארגיש כעס או משהו, אני אקח כוס קולה ואני אשפוך אולי על מישהו, וכאלה דברים. המקובלים ראו ביד ימין את הביטוי של חסד, כמו שדיברנו בפודקאסטים כן. הקודמים, וביד שמאל את הביטוי של גבורה. עכשיו, בעצם כל מערכות יחסים אנושיות מתנהלות בין שני הכוחות האלה. ימין פעם ושמאל. ימין, פעם שמאל, שלא כמו אצלנו במדינה שיש כאן יש תנועה בין ימין לשמאל, וזה המאוזן, שיש פעם מקשיבים לצד הימני, ופעם לצד השמאלי, ואז נוצר האיזון. כשמקשיבים רק לצד אחד, אין שם איזון. וגם המדינה שלנו צריכה ללמוד את מה שאני אומרת כרגע, כי זה לא רק הגוף, העם שלנו הוא נשמה מיוחדת, מאוחדת, וצריכה להיות מאוחדת. ולמעשה כל מערכת יחסים אנושית מתנהלת בין הכוחות בתנועה, שבין ימין לשמאל וכו' וכו'. ויש לנו לפעמים צורך להגביל, למשל, תרמתי למישהו כסף, הרבה מאוד כסף, את כל המשכורת שלהם, אני מכירה זוג אחד שהיה אצלי, כאשר הגבר לא עשה חשבון, תרם, והאישה בכתה ואמרה, לא נשאר לי כסף לאכול, אין לי כסף למשפחה שלי, לילדות שלי, אני צריכה לחתן בנות, מה הוא עושה, איך הוא לא שם לב? תעצור, זה נתינה מוגזמת. מה שאותה אישה עשתה זה הגבורה, תעצור, שים גבולות, לתת זה טוב, חסד זה נהדר, אבל צריכה להיות איזון, תמיד חייב להיות איזון בין שני הצדדים. בקבלה, יד ימין מקבילה לחסד, כמו שאמרנו, ויד שמאל לגבורה. מה המשמעות של ההקבלה הזאת? למעשה מדובר פה בשני כוחות שמשלימים זה את זה. יד ימין מסמלת נתינה, אהבה, חמלה, פתיחות, קבלה של האחר. יד שמאל באה ואומרת, יש גבול, יש סדר, יש אחריות, יש שיפוט, יש הבחנה, שימי לב, שיפוט, שופטים, איזה צד הם נמצאים? שמאל. בבקשה, וצד ימין, המון חיילים שיוצאים, המון מעשה חסד שאת שומעת, אני לא אומרת חס ושלום שבצד השמאלי אין, אבל אני באה ואומרת, אנחנו שומעים את זה, ממש רואים את זה במציאות שלנו, והקבלה גם מדברת, אגב, רבי ישעיה הלוי הורוביץ אומר שבאחרית הימים נבחין ממש את צד ימין לעומת צד שמאל, בצורה מאוד מובהקת. זה מעניין, כן. מאוד מעניין. עכשיו בקיצור, כשהחיים לא יכולים להתקיים רק מצד אחד, אי אפשר. אם אין גבולות, משהו משתבש. תחשבי על ילד שלך נניח, אוקיי. רוצה סוכריות, תתני לו,
אוקיי. לא רוצה לאכול צהריים, תגידי לו, בסדר, אתה רוצה מרשמלו, קח מרשמלו, סבבה, לגמרי, רוצה רק ג'אנק פוד, תני לו רק ג'אנק פוד, מה יקרה לו? איפה הגבולות? אין פה גבולות, הילד בסופו של דבר עשוי להיות חלילה חולה. יש את הסרט המדהים הזה על הבחור שאכל רק ג'אנק פוד. מה קרה לו? תוך חודש, הוא לא האמין שתוך חודש הכליות יקרסו, הכבד, הגוף נתן אותות, כי הוא כמו שאנחנו לא כל היו הזמן אומרים, גבולות. איזון. איזון בדיוק, האיזון זה הסוד של החיים שלנו בכל הרמות, כן. גם ברמה הפיזיולוגית, כן. גם ברמה הרגשית וגם ברמה הרוחנית. הרוחנית, כמובן. לפני שנדבר על כאב ומחלות, מה בעצם מסמלת ספירת החסד, ומה מסמלת בעצם ספירת הגבורה? אוקיי, חסד כמו שאמרתי זה אהבה, צורך להעניק. יש אנשים שיש להם המון המון רצון להעניק, להיטיב לאחר. למשל אברהם אבינו מזוהה עם החסד, למה? מה ראינו בספר בראשית? הכנסת אורחים. הכנסת האורחים, כל הרצון שלו לעזור ללוט, והרצון שלו, קח מה שאתה רוצה, אני אקח את החלק האחר של הארץ, כן. מה שאתה רוצה, קח. הרצון להציל אותו, סדום ועמורה, כל הסיפור הזה, מידת חסד עצומה, בלי לרצון לבקש לעצמו. ולעומת זאת, גבורה זה הגבול, סדר, דיוק, שמירה על מסגרת, ומי מזוהה איתה? יצחק. יצחק מזוהה עם מידת הגבורה, שניהם חיוניים, שניהם חשובים. הורה טוב צריך גם את מידת החסד וגם את מידת הגבורה. לפעמים צריך לכעוס על ילדים, זה לא בושה לכעוס על ילד, להציב לו גבולות. הוא בא למשל, זרק כדורים, סלון מלא זכוכיות או משהו כזה, ואת פוחדת שהוא יפגע בזה אגרטל. ואם לא תגידי לו, די, מספיק, הוא לא יבין. כן. אז מדוע האדם זקוק בעצם גם לחסד וגם לגבורה כדי להיות ולחיות חיים מאוזנים? למה אנחנו צריכים את זה? אוקיי. חייבים חסד וגבורה, כי יש כאן תנועה בין חסד לגבורה כל הזמן. אז כבר הסברתי את זה קודם. כן. יש לנו כאן תנועה תמידית. יש ביום יום שלנו, תחשבי שאת קמה בבוקר, ואת עובדת, נניח, אני מטפלת זוגית. בא לי למישהו מסוים לעשות, לפעמים עושה את זה, טיפול זוגי בחינם. אם אני אעשה את כל הטיפולים בחינם, מישהו יעריך את זה? לא, אף אחד. כל מי שיגיע לטיפול לא יעריך את הדבר הזה. יפה. טיפול זוגי, צריך לשלם על זה. כן. את קונה כיכר לחם, את משלמת. אם את תלכי ותקבלי כל יום ליד הדלת שלך כיכרות לחם ומלפפונים ולא יודעת מה. אני אזרוק את זה מתישהו. בסופו של דבר לא תעריכי את אותו אחד, את לא תדעי אפילו מי הביא לך, אבל לא תדעי להעריך את זה, נכון. תזרקי את זה. נכון. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו חייבים להיות בתנועה שבין חסד וגבורה. כן לתת, בטעם הטוב. כן. לשים גבולות לנתינה שלנו, לא להגזים. להתחיל עם עצמנו, לא לעצמנו גם לתת עם גבולות, לעבור לעולם של הילדים שלנו, המשפחה שלנו, הזוגיות. אגב, לגבי זוגיות, אני אתן לך דוגמה. אישה שמקבלת כל הזמן עוד חיבוק, עוד נשיקה, עוד נתינה, ועוד נתינה, ועוד נתינה, היא יכולה בסופו של דבר למאוס בזה. או צמח, תקחי צמח, תתני לו מים, ועוד מים, ועוד מים. מה יקרה לצמח? ינבול. הוא ינבול. צריך להיות מידה. למה יש לנו שמש ביום, חושך בלילה? יש כאן מידתיות. כן. הכל צריך במידתיות. לגמרי. ומדוע האדם בעצם, את מרבה לדבר בעצם על נתינה כל הזמן. אז האם ייתכן שהנתינה עצמה יכולה להפוך לבעיה? כן, ודאי. נתינה יכולה להפוך לבעיה, היות והחסד הוא אהבה, למשל הנה עכשיו ממש נתתי לך דוגמה של נתינה שהופכת לבעיה, גבר שנותן ונותן וקונה לאשתו, כל יום קונה לה תכשיטים, מחבק אותה, מנשק אותה וכו' וכו', באיזשהו שלב היא כבר לא יכולה לשאת את זה יותר, כמו אותו צמח שתשקי ותשקי ותשקי, הוא ימות, הוא שוחה בתוך מים, הוא מת, הוא לא צריך כל כך הרבה מים, וזה הסיפור בעצם. אז איך אדם יודע שהוא כבר נמצא בנתינת יתר? מה המחיר בעצם הרגשי שאדם משלם כשהוא נותן ונותן ללא גבול? למעשה, החוסר איזון, הבלבול,
החוסר איזון, בן אדם יכול להרגיש אותו מהר מאוד, הוא מותש. אדם שנותן בלי הפסקה, אין אנרגיה. אין לו כבר כוחות לכלום. הוא לגמרי מותש, הוא לא יכול לשאת את זה יותר. יש בעצם אנשים שמתקשים כל כך לקבל מאחרים, שאין להם אפשרות לקבל מאחרים? בהחלט, זאת שאלה מאוד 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 עמוקה. לפעמים אדם למד בילדות שלו להסתדר לבד. לפעמים הוא פוחד להיות חייב, הוא לא רוצה להיות חייב. לפעמים הוא פוחד להיראות חלש, כי מבחינתו לקבל זה להיראות חלש. לפעמים הוא לא מאמין שמגיע לו. את יודעת, מכירה כאלה שאומרים להם מחמאה והם ישר אומרים, כן, לא, מה לא, אני לא פתאום, כזה... אומרים לאישה, את יפהפייה, מה פתאום, כן, מה פתאום. החיים בנויים מזרימה. אי אפשר כל הזמן רק לתת, צריך גם לקחת. ואם נותנים לך מחמאה, קחי. כן. אם את צריכה עזרה, את עוברת דירה, את לא יכולה לבד לעשות את זה, תבקשי. נכון. את עושה אירוע, את רוצה עזרה, את צריכה לבקש. צריך ללמוד לבקש. ההפך, מתי אנחנו יוצרים קשרים עם אנשים? כשנותנים ומקבלים. יש נתינה ויש קבלה, יש תקשורת. נתינה, קבלה, יש תנועה. נכון. טק, טק, טק. זה האיזון שאנחנו מדברים עליו כל הזמן. תחשבי על משחק פינג פונג. מחבט אחד שזורק לכאן ואחד לכאן. ככה זה צריך להיות. נכון. ולא האדם שמסתגר בתוכו ואומר, אני לא מוכן לקבל, אני מסתדר לבד, אני לא רוצה שום דבר. זה אדם שישאר בסוף בודד. זה אדם שחי בבועה. בתור אחותי, אני יודעת שחווית שבר ביד שמאל. תוכלי לשתף אותנו בסיפור הזה? כן, זה בהחלט כן. תראי, היד הזאת, כף יד שמאל שלי, 3 פעמים היא נשברה. וואו. היכן? בדיוק בחלק המחבר בין כף היד לזרוע. אוקיי. שימי לב, החלק הזה שמחבר בין כף היד לזרוע, בכלל כל החלקים שמחברים, מדברים על מערכות יחסים בקבלה. וואו, זה משהו חדש. עכשיו, היד השמאלית, כשהיא לא יודעת לעצור, היא לא עושה את העבודה שלה. תחשבי, יד ימין נתנה, יד שמאל לא עצרה. לא עצרה, אז ממשיכה לתת ולתת. ואז מה קורה לי? אני מותשת, אני עייפה, אני אפילו כועסת. ואז התחלתי לחשוב. פעם ראשונה אמרתי לעצמי, וואלה, מקרה, יד שלי נשברה, מקרה, סתם. פעם שנייה מקרה, פעם שלישית, יאללה, תשבי, אין מקרים. תתמודדי, תתבונני פנימה. ואז שמתי לב משהו מאוד מעניין. פעם ראשונה, היד נשברה, כשאני הייתי בבית של הבן שלי שרצה לעבור דירה, הוא עובר דירה, היד נשברה לי, אני ממשיכה לנקות לו את המטבח. היד מנופחת, אני ממשיכה לנקות. אני לא מבקשת שיפנו אותי, שיעשו לי, לא, ממשיכה, כל עוד אפשר. זה חוסר גבורה. זה נתינת יתר. נתינת יתר. בפעם השנייה, שוב היד נשברה לי בסביבה של משפחה. בפעם השלישית, שוב היא נשברה לי בסביבה של משפחה. התחלתי להבין שמדובר כאן בקשרים שביני לבין המשפחה שלי, וביכולת שלי לאזן את עצמי, כן לקבל מהם. כן לקבל, מותר לי לקבל מהם. כשאת מתבוננת היום באותה תקופה, אילו שאלות שאלת את עצמך? מה לימדה אותך הפציעה על הגבולות, נתינה וקבלה? טוב, הפציעה מלמדת אותנו בעצם לעצור, לשאול שאלות שלא שאלתי קודם. אם אני מתבוננת, כן. ההתבוננות היא מתחילה משאלות. והשאלות הן כאלה, האם אני מרשה לעצמי לנוח? האם אני לוקחת על עצמי יותר מדי? האם אני יודעת לקבל עזרה? האם אני אומרת כן כשצריך להגיד לא? אני לא אומרת שהפציעה נגרמה בגלל כל הדברים האלה, אבל בהחלט היא פתחה בפני הזדמנות להתבוננות. לפעמים ההתבוננות היא ההתחלה של הריפוי. זאת אומרת שברגע שאני יודעת שאני חוששת לקבל, משהו כאן לא בסדר. באמת, משהו כאן לא בסדר. כשאני נותנת לכולם מחמאה. אבל לא מוכנה לקבל לעצמך. כן.
כן, בדיוק כך. כי אני פוחדת אולי לקבל מחמאה, או לא יודעת, משהו שם, אני לא מאמינה במחמאה, משהו שם לא מאוזן. אז זה מה שקורה כשהחסד באדם הוא חסום? כן, החסד באדם חסום, כאשר האדם מתקשה לקבל אהבה. לפעמים הוא נראה קר, לפעמים מרוחק, לפעמים ביקורתי, אבל מתחת לפני השטח יושב לו פחד עמוק, פחד להיפגע, פחד להתאכזב, פחד להיות תלוי באחר. אני נתקלתי בכל מיני אנשים שנראים כלפי חוץ, וואלה, חזקים, כלפי חוץ את חושבת, שום דבר לא יניד אותם. כן. אבל בפנים, כשאת מתחילה לשבור את החומות, את מגלה ציפור חלשה מאוד. אני נתקלת הרבה באנשים שמין סוג של שחצנות כזאת, אף למעלה, אל תיגעו בי. האנשים האלה חלשים ופחדנים. אני לא מדברת על צניעות, אני מדברת על יוהרה, על הפחד שיראו אותי חלש. מה קרה? אז מה, שיראו אותך חלש, הכל בסדר. נכון, כולנו אתה בן חלשים, אדם. כולנו בוכים, בסך אתה הכל. בן אדם, יש לנו תקופה מטורפת שבה החולשות צריכות לצאת החוצה לדעתי, כי אנחנו צריכים להיות עם אחד, אנחנו נשמה אחד. כן. בואו ניתן לאחר, בואו נקבל, בואו נהיה רגישים, בואו נהיה חשופים. לא יקרה שום דבר רע. אז זו בעצם מה שנקרא קמצנות רגשית. האם הקמצנות הרגשית פוגעת רק באנשים שסביבנו, או גם בעצם בנו בעצמנו? קמצנות רגשית זה מצב שאדם מחזיק אצלו רגשות טובים, אבל הוא לא מעניק אותם. בואי תחשבי, יש לך בפה מחמאה, אוקיי. את יודעת שילד שלך או הילדה שלך זקוקים כדי לצמוח, ואת לא תגידי להם את זה. או רמה אחרת, יש לך כסף, מלא כסף, ואת רואה את אחותך, את אבא שלך, את אמא שלך, או מי שלא יהיה, ילד שלך, זקוק לכסף. ואתה אומר לא, שיעבוד, שיסתדר לבד. זה קמצנות רגשית. אדם כזה שלא נותן, הוא חי במקום של חסימה, שהוא חייב לטפל בה. כי בסוף מה יקרה לאדם כזה? תגידי לי את, מה יקרה לאדם כזה? יובש, הוא לא יקבל, לא ייתן. זה בעיה, לא לתת זה חוסר אנרגיה, זה פשוט חוסר אנרגיה. בסופו של דבר אדם כזה לא מקבל אהבה מאחר, לא ידע לבטא את הצורך שלו, הוא לא יקבל הערכה, הוא ישתוק, במקום לדבר הוא ישתוק, והקמצנות היא לא רק כסף. רגשית. כסף זה רק חומר, קמצנות רגשית זה הבעיה הרבה יותר חמורה. בהחלט. מה המחיר של חיים בעצם ללא חמלה, ללא נדיבות, ללא נתינה? האמת שדיברנו על זה עכשיו, ממש עכשיו, זה ריחוק, זה חוסר חיבור, זה תחושת מחסור, גם כשיש לך שפע, תחשבי על בן אדם, יש לו מלא כסף, אבל הוא כל הזמן מרגיש שחסר, הוא רוצה עוד ועוד ועוד. אני מכירה מישהי שיש לה 5 בתים, והיא רוצה עוד בית, היא אוספת כסף, היא לא חיה, אבל היא אוספת כסף לעוד בית, משהו בתוכה, בפנימיות שלה, חוסר ביטחון, חוסר הגנה, משהו חסר שם. עכשיו, אדם כזה עשוי להצליח מאוד מבחינה כלכלית. הוא יכול גם להצליח מבחינה מקצועית, כי הוא ממוקד מטרה, הוא מאוד יודע מה הוא רוצה, אבל הוא מרגיש עני מבחינה רגשית. והקבלה מלמדת שזרימה משחררת. זה תנאי. כן. תחשבי על מים, כן. שימי להם חומה. כן. הם חסומים, מה יקרה להם? יעלו, נכון? נכון. לא תהיה זרימה. לא תהיה זרימה. ואנחנו מדברים על דם שזורם בנו, על רגשות שחייבים תנועה, על מחשבות שחייבות תנועה. זרימה זה הכרח. אז אדם שהוא יכול להיות נדיב מאוד מבחינה חומרית, אבל מבחינה רגשית יש לו קמצנות, הוא יכול להיות קמצן רגשית? על זה דיברנו כאן. למעשה, יש אנשים שנותנים מתנות יקרות מאוד לילדים שלהם, הם לא אומרים להם אני אוהב אותך. במקום להגיד אני אוהב אותך, או אני אוהב אותך, קונה לו מתנה. למשל גבר. קונה לאשתו יהלומים. אני מכירה סיפור כזה במקרה,
של תוקף קורבן, זה היה מהמם. סיפור מאוד קשה. גבר שהיה מכה את אשתו, אוי. ואחר כך הולך קונה לה מתנות, יהלומים, ואומר זה לה, כדי לבקש סליחה בעצם. זה מה סוג שקורה. של, אבל הוא לא אמר לה אף פעם שהוא אוהב אותה, ושוב היא מרצה, ושוב ככה, ושוב ככה, ושוב זה מוביל לאלימות, ושוב כאלה. זה מקרה קיצון, אלה מקרה כן, קיצון. בהחלט אבל קיצון. בהחלט, אדם צריך לדעת לתת, מהמם. לתת אהבה, מילים יפות, לחבק, לפרגן, לא מתנה. כן. זה שאתה נותן מתנה זה נחמד, זה יפה, זה בסדר. אבל אם יש לך בבית, בית מלא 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 צעצועים, ואתה לא זוכר 5 דקות להקדיש לילד שלך, אז מה עשינו? מה עשינו? אם אתה כל היום בפלאפון עושה ככה, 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 כל הזמן מסתכל והילד זקוק בטיקטוקים וזה, לתשומת לב. והילד צועק, הוא צריך תשומי, הוא לא מקבל, אז הוא אז לא זה מקבל. בעצם מה שקורה כשהגבורה חסומה? כן, כשהגבורה חסומה, למעשה אדם כזה מתקשה להגן על עצמו, הוא מתקשה להגיד לא. זאת אומרת, יש אדם דווקא שנותן, נותן, הכל, מתנות, חיבוקים, פרגונים, הוא לא יודע להגיד לא, שמה גבורה בעצם חסומה. אבל למה יש אנשים כאלה שיודעים, שלא יודעים? כי הם פוחדים לאכזב, כי הם פוחדים לפגוע, כי הם חוששים שיפסיקו לאהוב אותם, כי הם חוששים מהמחיר, הם פוחדים. אוקיי. האם ריצוי מתמשך הוא ביטוי של גבורה חלשה? ריצוי מתמשך, תחשבי על, אני מכירה סוג כזה של אישה שמרצה כל הזמן. הגבר אומר לה, גם כשהוא לא אומר לה, היא מכינה אוכל בשפע, היא מתה מעייפות, גמורה, מנקה את הבית, מטפלת בילדים, היא רוצה שהכל יהיה מושלם, היא רוצה לרצות אותו. היא לא מקדישה לעצמה דקה, היא קמה בלי כוחות, מהמם. הכל חסום, היא מפחדת, כן. הכל חסום. מה המחיר שאדם משלם כאשר הוא אינו מציב גבולות? אדם שלא מציב גבולות הוא אדם שקודם כל לא יודע להגיד לא, והמחיר הוא כבד, זה שחיקה, עייפות, כעסים מצטברים, תחשבי שכבה של כעס, ועוד שכבה של כעס, ועוד שכבה, תחושה של ניצול, מנצלים אותי, פגיעה ביחסים, זה אחרי זה מתחילה פגיעה, רתיעה, פגיעה ביחסים, מפני שכשאנחנו לא מציבים את הגבול בזמן, הכל מתפרק. מהמם. הכל מתפרק, ואז אנחנו פתאום מתפוצצים, כבר כועסים, לא יכולים יותר, והגבול הבריא הוא לעצור בזמן, לדעת להגיד לא. ושוב, אנחנו מדברים על חוסר איזון. כן. כן. נעבור עכשיו למהות הכאב. כאשר מופיע כאב ביד ימין, אילו שאלות אפשר לשאול לצד כמובן הבירור הרפואי? אוקיי, יש כמה שאלות שאני הייתי שואלת, אם יד ימין הייתה נפגעת, האם אני נותנת יותר מדי, יותר ממה שיש לי כוחות לתת? האם אני נושאת על גבי או עליי דברים שלא קשורים אליי? פשוט. האם אני מרגישה שאחרים תלויים בי ובלעדיי הם לא יוכלו להסתדר? האם אני מרשה לעצמי לקבל? האם אני יודעת לפעמים לנוח? מהמם. מותר לנוח, פשוט לעצור. כן. אני עומדת להתמוטט, כואבת לי הרגל, משהו כואב לי ברגל. לדעת לבקש, וואלה, תכינו אוכל, אני חייבת לנוח, לא יכולה לזוז. מהמם. נכון. וכשמופיע הכאב ביד שמאל, אילו שאלות אפשר לשאול? אוקיי, ביד שמאל, האם אני מציבה גבולות? האם אני מבטאת את הצרכים שלי? יש לי צרכים, לא הכל אני יכולה לעשות לבד. אני מבטאת את זה? אני אומרת את זה לבן זוג שלי, לבת זוג שלי, האם אני אומר את זה? לילדים שלי אני אומר את זה? האם אני כועס ושומר את הכל בפנים במקום לדבר? האם אני חושש לאכזב אחרים? האם אני מאפשר לאחרים לעבור את הגבולות שלי? כל אדם צריך לשים את הגבולות, את הטריטוריה, להציב גבולות. וכשאני לא מציב גבולות, משהו שם נהרס, נפגע. אני במקרה נתקלתי לפני כמעט שנה בזוג שהאישה דרסה את כל הגבולות של הגבר. הוא התפרק אצלי בבית,
פעם אחר פעם אחר פעם. אותה אישה לא שאלה, מה אני עושה לו? הרי פירקתי לו את הצורה. והוא לא אמר לעצמו, עד כאן. יש גבול, עד כאן. אני לא יכול לעשות את זה יותר. תודה רבה, רונה. תודה רבה, היה מאוד מעניין, אני מאמינה שהצופים מסכימים איתי. תודה רבה. תודה רבה, יקירה שלי, אחותי האהובה. טליה, אחותי היקרה, תודה על השיחה המרתקת. נדמה לי שגם היום גילינו שהכאב הוא לא תמיד רק כאב. לפעמים הוא הזמנה לעצור, ולפעמים הוא קריאה להתבוננות. לפעמים הוא שער להבנה עמוקה יותר של עצמנו. ואולי זאת בדיוק ההזמנה שאני רוצה להשאיר לכם המאזינים שלנו. בפעם הבאה, כשהגוף מאותת, כשיש כאב, תתחילו להתבונן. פשוט להתבונן. לשאול את עצמכם מה הגוף או הכאב רוצה להגיד לנו. תודה רבה. תודה רבה.